ממש אהבו את זה. כן, נתתי לקהל האחר. עכשיו קצר, אתה? נהצר לב... זה גם, משהו חרות, זה כאילו בין האנשים נוטה לאבד, אבל כאילו... עדיין עם אנשים, כאילו... יא, ואז נכון, היה אמת עם הארון, זה ישמע. זה מגניב! זה גם אותה שפה בכל כל השפה, בתוך כל השפה, גם שפה קצת של דימויים ושל הומור טיפה. כן, כן, כאילו זה קצת כזה. מרגיש אותו דבר. זה כזה, זה מגניב כזה. כאילו כזה, תעשי את זה שם, כאילו את זורקת כזה. זה מה שאני אוהבת בזה. בין האנשים נוטה להיעלם, נפש לבד בגוף פועל. יש לי חברים